כמעט 4,000 קילומטרים מפרידים בין הערים והאגמים של צרפת לבין המדבר של דרום ישראל. אבל בדיוק כאן, במכתשי מצפה רמון, מתאמנים גיא ניב וגיא סגיב לאתגר הגדול של חייהם הספורטיביים. אתה מרגיש שזאת הכנה טובה לטור דה פרנס? הטור עוד רחוק, אבל צריך להתחיל לחזור לקצב. הטור דה פרנס מבחינתי זה אחת המטרות המשמעותיות של העונה. אולי הכי משמעותית בעצם. אני לגמרי מכוון להיות שם ואני מאוד אשמח לקחת חלק. הטור דה פרנס מבחינתי זה כמובן חלום ילדות, הגשמה של טיול בר מצווה שנסעתי לראות בגיל 13, ככה שזאת תהיה סגירת מעגל סופר מרגשת עבורי, ואני מאוד מאוד מחכה לזה. משטר אימונים הכולל רכיבה של מאות קילומטרים ביום, עליות, מאוצים, רכיבה נגד הרוח וגם ירידות תלולות, הוא מנת חלקם של הרוכבים הישראלים, המבינים כי התהילה נקנית בזיעת אפיים. זה שעות, שעות לגבי שעות, יום אחרי יום. בעיקרון אנחנו יוצאים מתי שהשמש עולה וחוזרים מתי שהשמש שוקעת. 2020 הולכת להיות שנה היסטורית לרכיבת האופניים הישראלית. בפעם הראשונה תהיה קבוצה שתייצג את המדינה בכל התחרויות החשובות בעולם, ובהן הטור דה פרנס ביולי. בשביל צמד הגיא, ניב וסגיב, מדובר בהזדמנות כמעט חד פעמית גם להראות את מה שיש בהם, וגם לאתגר את עצמם לקבוע שיאים חדשים, שבפעם הראשונה עסקו להכרה שענף האופניים הישראלי לעולם לא זכה בה. הקהל הישראלי, אם היה לנו את הג'ירו דה איטליה והיינו צריכים כל הזמן להסביר מה זה הג'ירו דה איטליה, הטור דה פרנס כולם מכירים. זה אירוע שמצליח להביא שנה אחרי שנה בעצם את, את הטופ וכמות מטורפת של קהל וצופים ועניין מאחוריו, וזה במה מטורפת. אז כמובן כרוכבים ישראלים שאף אחד עדיין לא היה שם, זה הולך להיות סוג של פריצת דרך. ניב וסגיב, שניהם בני 25, כבר עמדו במבחן גדול. הם סיימו את הג'ירו דה איטליה, המרוץ ששם את הרכיבה הישראלית על המפה, כשהמיליארדר שעלה מקנדה, סילבן אדמס, הביא את חלקו לישראל לפני פחות משנתיים. אבל גם אדמס הבין כי הטור דה פרנס הוא הדובדבן שבקצפת, ולשם כך הוא בנה קבוצה שלמה שתייצג את ישראל בכל המרוצים הגדולים בעולם, ובהם גולת הכותרת בצרפת. We will race in all the big races. Most importantly, we will race in the Tour de France, the biggest race in the sport, in front of 2.6 billion. בקבוצת ישראל סטארט-אפ ניישן עושים הכל כדי לקדם את הרוכבים הישראלים ולהפוך אותם למתמודדים לגיטימיים ברמות הבינלאומיות הגבוהות. My strategy is to sort of look at the profile of both of the riders and to make sure that their preparation is not overly accelerated, because we can get too excited in wanting those Israelis to develop to a very high level too quickly and take shortcuts, and we definitely don't want to do that because we can burn them out. So if we think about the both guys, for sure they will have to step up a level still so that they are capable of doing the tour, but for sure there's a possibility. רוכב ישראלי כמעט בטוח יהיה בטור דה פרנס, אבל מאוד יכול להיות שיהיה רוכב אחד בלבד. האם התחרותיות המובנית משפיעה על החברות של שני הרוכבים? אנחנו לא לוקחים שום דבר באופן אישי. חברים גם מחוץ לאופניים, ואנחנו בקשר יומיומי כמעט, והקבוצה עושה את השיקולים שלה. אנחנו יודעים להילחם על המקום אם צריך, אבל אנחנו גם נשארים, משאירים את היחסים מקצועיים, כשזה מקצועי וכשזה חברי אז זה חברי. ובסוף את מי שהקבוצה תבחר, היא תבחר, ואולי אפילו היא תבחר את שנינו. הופעה של שניהם יחד בטור דה פרנס היא אולי החלום הכי גדול של הצמד, שעד היום לא הפסיק לחלום, ובעיקר לעבוד קשה, כדי להגיע מרחק חודשים אחדים מהמרוץ הגדול מכולם, זה ששום ישראלי מעולם לא זכה להתחרות בו.